מג'רי מציגה כל פתרונות הצרת האור במכשיר אחד, CLC Combined No Time. מכשיר ייחודי המשלב שלוש טכנולוגיות שונות של אנרגיית חשמל הנמצאות כיום בשימוש קוסמטי. זרם גלבני, בעל קוטביות שונה לשיפור מצב האור ופעולותו. מזפורזיס, המכונה גם זרם לוטי, להפחתת עומק הקמטים. מיה סטימוליישן, אימון שריר. אימפולס חשמלי בעל תדירות משתנה להגברת טונוס שרירי הפנים וליפטינג. את טיפול CLC מתחילים בהסרת איפור ושטיפת פנים, בעזרת ניקוי דו-שלבי, ג'ל ניקוי ומג'יק ג'לי. מעביבים את שני החומרים על הפנים עד ליצירת אמולסיה קלה ושוטפים בספוגיות. מאזנים את ה-PH בעזרת מי פנים מרוכזים, מינרל דרי טונר. את הפעולה הראשונה של המכשיר, דיסאינקרוסטיישן, נעשה בעזרת פילינג ריטיקר. הניחו בעיסוי קל את התכשיר הראשון של פילינג ריטיקר, הוסיפו את התכשיר השני, עשו עד להמסת הקריסטלים ואל תשטפו. הרכיבו ידית הגלגלת לתוך המכשיר וחברו שנאי למכשיר ולחשמל. הדליקו את המכשיר בלחיצה ארוכה על כפתור האמצעי. בחרו תוכנית עבודה ליפטינג יון פלוס. יש לבחור עוצמה מתאימה וגיל הלקוח. הניחו את ידית הגלגלת על האור. אין לנתק מגע מאלקטרודה הכסופה שבגף המכשיר. סגרו מעגל חשמלי בעזרת יד פנויה על אזור אור חשוף של הלקוחה בכתף או ביד. התחילו להעביר את הגלגלת על פני האור לפי קווי העיסוי. הלקוחה עלולה להרגיש צביטות קלות וחימום רקמות, ללא הרגשה של כאב. תקנו את עוצמת הפעולה אם יש צורך לכך. פעולת דיסאינקרוסטיישן מעלה טונוס אור אפוי, מעניק לחות לאור, מגביר טונוס כלי הדם ומשפר צבע האור, מספק חומרי בנייה לתאי האור וחמצן לאנרגיה. מטפיח את האור ופותח נקוביות, מפרק וסופח שומן האור, ועוזר להמשך הטיפול. בסיום הפעולה שטפו היטב את האור ואיזנו את ה-PH של האור בעזרת מי פנים מרוכזים. יש לנגב את ידית הגלגלת היטב לפני שעוברים לשלב הבא של הטיפול. כעת נעבור לשלב השני של טיפול CLC, מזופורזיס, תיקון קמטים. בעזרת מברשת מרחו ג'ל מלווני, ניתן לחזק את הפעולה בעזרת סרומים, הקסה או דקודרופס או אחד מהפילרים, ויטמין פלוס, ארבוטין פלוס או קולגן פלוס. הרכיבו ידית עם שבע מחטים לתוך המכשיר. הדליקו את המכשיר בעזרת כפתור האמצעי במשך שתי שניות. בחרו תוכנית עבודה אנטי ורינקל. בחרו עוצמה הכי נמוכה, L. תקנו את עוצמת הפעולה לפי רגישות אינדיבידואלית והמקומית של הלקוחה. הניחו את ידית שבע מחטים לאורך כפל הקמת. אין לנתק מגע מהאלקטרודה הכסופה בגף המכשיר. תחזיקו את האלקטרודה ב-90 מעלות. אין להזיז את האלקטרודה עד לסיום הפעולה. הנשמע באיתות קולי. בפעולת מזופורזיס, ידית בעלת 7 מחטים קפיציים מעבירה זרם לעומק הקמת.
חימום וגירוי נקודתי גורם לחלוקת תאי פיברובלסט בדרמיס וזירוז ייצור סיבי העור. התגובה הראשונית של בצקת קלה והדמומיות חולפת מהר, ובמקומה נשארת רקמה ממלאת את העומק הקמת. לאחר סדרת טיפולים ניתן לראות שיפור משמעותי בכמות ועומק הקמתים. התוצאה מחזיקה מעמד מספר חודשים לאחר מכן. לאחר עבודה עם כל קמת, מומלץ לבצע עיסוי נקודתי. בסיום הפעולה יש לסגור את המכשיר ולנגבו בטישו יבש. ועכשיו נעבור לאימון שרירים בעזרת מיאסטימוליישן. תוסיפו בעזרת מברשת ג'ל מלווני, הרכיבו ידית עם שני כדורים לתוך המכשיר, והדליקו את המכשיר בלחיצה של שתי שניות על כפתור האמצעי. בחרו תוכנית עבודה Muscle Toning. בחרו בעוצמה הכי נמוכה, L, ותקנו את עוצמת הפעולה לפי רגישות אינדיבידואלית ומקומית של הלקוח. עשו בעזרת ידית שני כדורים לפי התרשים המצורף. ניתן לחזור על האזורים הבעייתיים כשלוש פעמים. פופולריות של פעולת מיאסטימוליישן מגיעה מפעילות עדינה אבל אינטנסיבית מאוד בעבודה עם שרירי הפנים והצוואר, מערכת דם והלימפה ופעילות תאית במקום המטופל. מכשיר CLC קמביין מזרים מתח חשמלי בתדירות נמוכה אשר משקם את טונוס השריר, משפר תורגור, מאזן אספקת דם עם כל החומרים הנחוצים לפעילות תאית ומנקז נוזלי מערכת הלימפה. כתוצאה מזה מתקבלת תוצאה של מתיחת אור רפוי בלחיים, צוואר וסנטר כפול, הרמת זווית הפה, הרמת אפפיים עליונות, סילוק בצקת מתחת לעיניים. במשך הפעולה, לקוח עלול להרגיש צביטות קלות וחימום נקודתי. במקרה של כאב, יש להוריד עוצמה או להפסיק את הפעולה. בסיום, יש לסגור את המכשיר ולנגב בטישו יבש את הידית שני כדורים. לסיום, נבצע פעולת יונטפרזיס. הפעולה מפחיתה את קפצות שרירי הבאה ובכך משפרת משמעותית את מראה קמטי הבאה. מבצעת ניקוז לימפתי ומנקזת רעלים מהאור. מפחיתה סימני הדלקת ומורידה אדמומיות, גרת ואף מצבי אלרגיה באור. משפרת קופירוז, מרעננת את האור ומקבצת נקוביות. לצורך הפעולה, הרכיבו ידית הגלגלת לתוך המכשיר. הוסיפו ג'ל מלווני ותתחילו להעביר את הגלגלת על פני האור לפי קווי העיסוי. משך הפעולה עד 5 דקות. ניתן להוסיף בשלב ההחדרה חומרים יועדים ללקוח. לדוגמה, להחדרת לחות הוסיפו מסכת ליפטופין. לטיפולי אנטיסטרס מסכת קלמפין. נגד דלקת תוסיפו מסכת סבופין ולאיזון בלוטת חלב מסכת פיוריפין. להחדרות מולטי ויטמין ניתן להשתמש במוצר שנקרא יוניספר ג'ל.
בסיום הפעולה יש לסגור את המכשיר ולנגב בטישו יבש את הידית הגלגלת. שתפו את שאריות החומרים והאזנו את האור בעזרת מי פנים מרוכזים. אל תשכחו למרוח קרם הגנה לפני היציאה לשמש. אנו מקווים שתיהנו משימוש במכשיר ה-CLC בטיפולכם. תודה ולהתראות בהדרכות.